שלום לכם, ושוב הגענו לישורת האחרונה לפני חתימת המשפט, הדין, יום הכיפורים. כתוב מסכת ראש השנה, דף ט"ז, אמר רבי קרוספדאי, אמר רבי יוחנן, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, אחד של רשעים גמורים, ואחד של צדיקים גמורים, ואחד של בינוניים. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר, לחיים. רשעים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר, למיטה. בינוניים תלויים ועומדים מראש השנה ועד יום הכיפורים. זכו, נכתבים לחיים, לא זכו, נכתבים למיטה. רש"י אומר, רשעים גמורים זה אנשים שיש להם רובם עוונות. ככה הוא כותב, רובם עוונות. בינוניים מחצה על מחצה. לפי רש"י, מובן שצדיקים גמורים יש להם רוב של זכויות, לכן נחתמים בראש שנה לחיים. רשעים גמורים יש להם רוב עוונות, לכן נחתמים בראש השנה למיטה. בינוניים שהם חצי חצי, הם תלויים ועומדים עד יום הכיפורים כדי שיחזרו בתשובה. הר"ן מקשה על רש"י. הוא אומר, זה לא נראה לי מה שאתה אומר. למה? כי אנחנו רואים במציאות אנשים שעושים הרוב מצוות, והם נחשבים כאילו צדיקים, אבל מה לעשות, הם סובלים, וגם הם נחתמים למיטה, אנחנו רואים שהם מתו באותה שנה. מצד שני, אנחנו רואים אנשים שלא הולכים בדרך השם, מה שאנחנו מגדירים אולי רשעים, והם נהנים והכל טוב להם, והם ממשיכים לחיות. אם כן, איך אפשר להסביר את מה זה צדיקים, מה זה רשעים, איך זה מסתדר? חוץ מזה, בדרך כלל בינונים זה רוב הציבור. תראה לי אדם אחד שיש לו חצי חצי. אין דבר כזה. חצי חצי, אין דבר כזה. כי אם עכשיו יש לו חצי מצוות וחצי עוונות, יעשה מצווה, אז הנה הוא יש לו יותר. או יעשה עבירה, יש לו יותר עוונות. אז מה זה חצי חצי? זה נדיר. נדיר מאוד שיהיה אדם שיש לו בדיוק חצי חצי. זה לא יכול להיות. לכן אומר הר"ן, ההגדרה לשיטתו היא שונה לגמרי. מה זה עניין של צדיקים? משהו אחר. הוא אומר, אתה יכול לראות אדם שעושה עוונות, אבל עשה מצווה אחת, שקידש שם השם ברבים, ששמו של השם מתקדש, הוא נחשב צדיק. ומצד שני, אתה יכול לראות אדם שעושה עוונות, אבל הוא שעושה מצוות, אבל הוא חילל שם השם ברבים, אז הוא נקרא רשע, כי הוא חילל שם השם ברבים. ואם אתה רואה אדם שהוא לא חילל שם השם ברבים ולא קידש שם השם ברבים, הוא נחשב בינוני. ואז זה מסתדר. אתה יכול לראות, הנה מה שאנחנו רואים, אדם מקיים תורה ומצוות, הנה הוא סובל ומת, כנראה שהוא עשה איזה מצווה עם חילול שם השם ברבים. מצד שני, אנחנו רואים אנשים שלא מקיימים תורה ומצוות ביום יום, אבל יכול להיות שהם עשו מצוות שהם מקדשים שם השם ברבים, והם נקראים צדיקים. והרוב שלא עשו לא את זה ולא את זה, הם נקראים בינוניים. בשביל להמחיש את זה, נספר סיפור שיראה לנו כמה זה אמת. מספרים שהיה שורד שואה, בן 19, עלה לבד לארץ, כי כל המשפחה נכחדה בשואה. כשהוא הגיע לארץ, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני איתך גמרתי. ראיתי איך אבא שלי, שהיה שומר תורה ומצוות, היה חסיד, איך הוא נשרף מול העיניים שלי. אני לא רוצה את זה יותר. חתך את הפאות, הוריד את הטלית, זרק את הכיפה, במילים פשוטות התפקר. שכר דירה קטנה בבני ברק באותם זמנים הייתה עיר חילונית לגמרי. פתח מסגריה קטנה בראשון לציון והתחיל לעבוד 7 ימים בשבוע. כל יום שישי לקראת ערב מגיע הביתה, הולך, מתקלח, מתלבש ויוצא לבלות במועדונים בליל שבת בתל אביב. כך עשה כל הזמן. לא שם כיפור ולא שום דבר. פעם אחת הוא חזר מהעבודה בערב יום כיפור והדליק את הרדיו, חיפש תחנה שמשדרת ביום כיפור, כי באותם זמנים כל ישראל לא שידרו ביום כיפור. אז הוא חיפש בתחנות אחרות, אולי מונטה קרלו, אני לא יודע מה, חיפש בערוצים. תוך כדי חיפוש ברדיו פתאום הוא שומע קול מוכר, זה היה קול של אבא שלו, והוא אומר לו, תחזור בתשובה. הוא מסתובב אחורה והוא רואה את הדמות של אבא שלו, ממש את הדמות של אבא שלו עומדת בקצה השטיח. תחזור בתשובה, תחזור בתשובה, ונעלם. הוא נחרד, באותו לילה הוא לא יצא לבלות,
או לא, הוא נשאר, למחרת הלך לעבוד במסגריה ביום כיפור. אחרי כמה חודשים, שוב הגיע בליל שבת, נסה לחפש תחנת רדיו, ושוב הוא שומע את הקול של אבא שלו, תחזור בתשובה מיד, תלך לרב שידריך אותך. הוא רואה את הדמות של אבא שלו ונעלם. הפעם הוא לא נשאר אדיש. הוא אמר, יש דברים בגו, הוא פחד, והלך לגדול הדור באותם זמנים לחזון איש. הוא הגיע לחזון איש, והוא סיפר לו את הסיפור שלו. חזון איש אמר לו, אולי עשית איזשהו מעשה מיוחד, מעשה גדול? הוא מנסה לחשוב, אומר לו, לא, אני לא זוכר שום דבר. מאז שבאתי, שום דבר לא עשיתי. אומר לו החזון איש, תנסה להיזכר לפני שהתפקרת. אולי עשית איזה מעשה גדול, רציני. שב בצד, תחשוב, יש לך זקח את הזמן, זה בסדר. חזון איש המשיך ללמוד, הוא ישב עם עצמו, רבע שעה, 20 דקות, נסה להיזכר, מה הוא עשה? פתאום הוא נזכר, הוא אומר לו, כבוד הרב, כשהייתי בן 14, קרה איזה מקרה, אולי לזה אתה מתכוון. אומר לו, מה קרה? אומר לו, ישבנו בליל שבת, אבא שלי גמר לעשות קידוש, ניגשנו לארוחה, פתאום נקישות בדלת, חורף, גשם זלפות בחוץ, פתחתי את הדלת, אני רואה אישה רטובה מכף רגל ועד ראש, והיא באה לאבא שלי ואומרת לו, אני גרה בכפר מסוים, אין שם יהודים, בעלי נפטר עכשיו, אני מפחדת להישאר איתו בבית. האם אתה יכול לשלוח מישהו שיעזור לי? אבא שלי הסתכל עליי, אומר לי, תיגש איתה, תהיה שם, תקרא תהילים ליד הגופה, עד מוצא שבת שיבואו חברה קדישה. אני הלכתי 3 שעות, נרטבתי עד לשד עצמותיי. הגעתי לשם, ראיתי את הגופה שם המוטלת על הרצפה, התחלתי לקרוא תהילים, כל הזמן קראתי תהילים עד שנרדמתי. קמתי בבוקר, התפללתי, אכלתי משהו אחרי זה, קראתי תהילים, כך עד צאת השבת. אומר לו החזון איש, בזכות המצווה הזאת, שעשית קידוש שם השם הרבים, אתה חי עד היום. כדאי לך לחזור בתשובה, כי זה מה שמחזיק אותך. כנראה, הזכות הזאת עומדת להיגמר, ולכן אבא שלך עשה חסד, ואמר לך, תחזור בתשובה, לפני שיגמר לך, תיגמר לך הזכות הזאת. אנחנו רואים פה, שלפעמים אנשים, שנראים לנו ביום יום, שהם לא שומרי תורה ומצוות, אולי לפי הרן הם נקראים צדיקים, כי הם עשו איזשהו מעשה, שהוא קידוש שם השם ברבים, ולפעמים ההפך. כמה אנחנו צריכים להיזהר, בוודאי ובוודאי, לא לשפוט את האנשים. שנזכה כולנו לגמר חתימה טובה, בשורות טובות, ובעזרת השם, שנה טובה ומבורכת.